אני מבינה שאני צריכה להציג את עצמי. אני מלמדת במתן דף יומי כבר יותר מ-10 שנים. הקשר שלי עם מתן זה ממש ארוך טווח, זה 28 שנים אני חושבת, והייתי המחזור הראשון של התלמוד עיוני ולמדתי עוד הרבה שנים. אז זהו, זה אני. ואני אתחיל את הדף היומי. אנחנו באמצע, אנחנו בדף ח' עמוד א', אני יכולה לא יודעת איך, שנייה אחת, ננסה לראות. לא. טוב, אני לא ב... אני מתנצלת. אני בטלפון שלי ואני לא רואה איך אני יכולה לעשות את השאר שרציתי. שנייה אחת. טוב, אני מנצלת. אני לא יודעת איך מהפלאפון שלי אני יכולה לעשות את זה. אנחנו בדף ח' עמוד א'. אנחנו בתוך המשניות של אין בן. זה התחיל בדף ז', דף הקודם. שדובר על אין בין עד א' לעד ב', וממשיך עם עוד כמה משניות, על אין בין שבת בין יום טוב לשבת, לשבת ליום הכיפורים, ואנחנו ממשיכים. יש עוד, עוד רוב האין בין, משניות של אין בין בדף שלנו, ויש עוד שניים או שלוש בדף ט'. אז אנחנו נתחיל, זה לא קשור למגילה, אבל זה קשור לעניין של הממשיכים את האין בן. אין בן המודר הנאה מחברו למודר ממנו מאכל, אלא דריסת הרגל וכלים שאין עושים בהן אוכל נפש. אז מישהו שאוסר על עצמו הנאה מחברו, זה סוג אחד, והסוג השני שמישהו שאוסר על עצמו אוכל של חבר, של חברו, שאין הבדל ביניהם אלא דריסת הרגל. זאת אומרת, אי אפשר ללכת לבית שלו, מי שמודע הנאה מחברו לא יכול לעבור דרך הבית שלו, כי זה נחשב סוג של הנאה, אולי זה קיצור דרך שהולך דרך הבית שלו. וכלים שאין עושים בהם אוכל נפש, שמי שה מודע הנאה מחברו, גם מזה הוא לא יכול ליהנות, אפילו כי כל דבר הוא לא יכול ליהנות מהחבר שלו. ואלו השני דברים שההבדלים בין מישהו שמודע הנאה בכלל מחברו ומישהו מודע מאכל. הגמרא אומרת, הל עניין כלים שעושים בהן אוכל נפש, זה וזה שווים. הגמרא מביא משהו עכשיו שהוא שווה בשני המקרים האלו, מודע הנאה מחברו ומודע ממנו מאכל. שמישהו, לעניין כלים שעושים בהן אוכל נפש, גם למישהו שמודע ממנו מאכל וגם מודע הנאה, הם שווים, הם לא יכולים לאכול מהם. ורש"י מביא שמדברים על דווקא במקום שהכלים האלו לא מזכירים אותם. אם מזכירים אותם, אז זה בעיה של כאילו זה יהיה בעיה למי שמודר, שנייה, לעניין כלים שעושים בהם אוכל נפש. רש"י אומר, מותר להשאיל מודר מאכל, אוקיי? אבל אם מזכירים אותם, בדרך כלל הכלים האלו, אז יהיה בעייתי, כי מי הכסף שמקבל, הוא יכול לקנות אוכל ויהיה בעייתי. זאת אומרת, כנראה כל דבר שהוא יכול להזכיר, כאילו יהיה בעייתי, כי הוא יכול לקחת את הכסף ולקנות אוכל מזה. דריסת הרגל,
הלוק פידי אינשי. אז יש שאלה על הדריסת רגל. בדרך כלל אנשים לא מקפידים על זה, שמישהו יכנס לבית שלו או יעשה קיצור דרך, לא מקפידים שאנשים נכנסים לבית, ואם לא מקפידים אז יכול להיות שזה לא נחשב הנאה, ואולי זה יהיה מותר. אמר רבא, המאני, רבי אליעזר, המאני, לפי מי המשנה? המשנה לפי רבי אליעזר, ורבי אליעזר אומר, ואמר, ויתור אסור במודר הנאה. זאת אומרת, אפילו אם יש סיטואציה שיכול להיות ויתור, שאנשים לא מקפידים, אז אפשר להגיד שאפשר, אבל אם אנחנו מדובר במודר הנאה, לא יכול להיות שום הנאה, אז אין דבר כזה ויתור. וזה הסיבה של דריסת הרגל, אפילו אם היינו חושבים, היינו יכולים להגיד שזה משהו שאנשים לא מקפידים, במודר הנאה יהיה אסור. אוקיי, אז זה האין בן הראשון. אוקיי. רק רוצה לתקן משהו, אני חושב, שמעתי את זה, זה כאילו, הגשתי שטעיתי. לעניין כלים שעושים בין אוכל נפש, זה וזה שווים שיהיה אסור, כי אסור להשתמש באוכל נפש, כאילו הכלי של אוכל נפש, למישהו מודר ממנו מאכל, ומישהו מודר בכלל הנאה, ברור שאסור. ההבדל שאם אין עושים בין אוכל נפש, ושם אני התבלבלתי ברש"י, אז שם שאין עושים בהם אוכל נפש, אם אפשר להשאיל מישהו שמודר ממאכל, מותר להשאיל את זה, אלא אם כן שמזכירים אותם, את הכלים האלו, אם אפשר להזכיר אותם, מזכירים, זה בעייתי, כי הכסף או הנאה שבגלל ששאלתי ולא צריכה לשלם, בקיצור, יכול להיות סוג של הנאה, ולהשתמש בזה לאוכל. אבל כעיקרון ההבדל יהיה שאין עושים בהם לאוכל נפש. סליחה, אני מקווה שזה עכשיו ברור. אוקיי. עכשיו אנחנו במשנה הבאה. אין בין נדרים לנדבות, אלא שנדרים חייבים באחריותן, ונדבות אינו חייב באחריותן. אוקיי? אין בין החיוב, שמישהו שלוקח על עצמו, הוא אומר נדר, שהוא יביא איזה קרבן, או נדבה שאני אתרום איזה, ויביא איזה קרבן, אין הבדל ביניהם, אלא במחינת האחריותם, האחריות עליהם, ואת אומרת, תסביר. אבל קודם כל, הגמרא תסביר, מה, אם יש שוני, יש משהו יש דמיון, יש שווים במשהו. הלעניין בעל תאחר, זה וזה שווים. אוקיי? זאת אומרת, שגם מי שנודר, וגם מי ש... כאילו קרבן או נדבה, שיביא נדבה, הוא לא יכול לאחר להביא את הקרבן, ויש כמה דעות מבחינת על מה מדובר, אבל זה יכול להיות שזה, הוא לא יכול לאחר שלוש רגלים או רגל אחד, וכאילו אם הוא עובר את הזמן הזה, יש זמן מקוצר, עובר את זה, אז הוא עובר הבת האחר. תנן הטה, איזה הוא נדר, האומר הרי עליי עולה. אוקיי, מה זה הנדר שמדובר? אם אני אומר, הלשון הזה, הרי עליי עולה, אני אביא את העולה. איזו היא נדבה? האומר הרי זו עולה. אז פה בנדבה הוא מצביע על איזה בהמה, ואומר שזה יהיה העולה שלי. ומה בין נדרים לנדבות? נדרים מתו, או נגנבו, או עבדו, חייב באחריותן. אוקיי? אז נדרים, אני אמרתי, הרי עליי להביא עולה, להביא קרבן. אם הקרבן שאני מתכוונת להביא הוא מת, או נגנב, או נאבד, אני חייבת באחריותן, זאת אומרת, אני חייבת למצוא עוד בהמה ולהביא את העולה. אני אמרתי, הרי עליי עולה, עולה עליי, אני חייבת. נדבה, בנדבה, כמו שאמרנו, אני אומרת, הרי זו עולה. וזאת אומרת, אני מצביעה על בהמה מסוימת, וזה העולה שלי. ואם אותו בהמה מת, נגנב, נאבד, אינו חייב באחריותן,
כי זה, כי התכוונתי לבהמה מסוים, בהמה לא קיים עכשיו, אני לא חייבת להביא עוד. לנען המילי, איך אנחנו יודעים את זה? לתנו רבנן, נרצה לו לכפר עליו. רבי שמעון אומר, עליו זה הנקודה, רבי שמעון אומר, את שאליו חייב באחריותן, ואת שאינו עליו אינו חייב באחריותו. סליחה, באחריותו, ואת שאינו עליו אינו חייב באחריותו. זה חייב להיות כאילו על מה שאני, אני חייבתי על עצמי, אני עליי, הרי עליי עולה, אז אני חייבת באחריות. הרי זו עולה, אז אין לי אחריות, כי זה כבר נעלם, זה לא קיים, והרי היה על משהו, הבמה מסוים, וזה כבר איננה. אוקיי? מי משמע? אמר רבי יצחק, אמר אבר אבימי, כיוון דאמר עליי, כיוון דתאין אקפתי דמי. זאת אומרת, אם אמרתי עליי, נכון? הרי עליי העולה, אז זה כאילו אני שמתי את זה על הכתפיים שלי, זה עול שלי ואני חייבת, ואני חייבת על אחריותו. אוקיי, אז זה המשנה השנייה. משנה הבאה, אין בן זב הרואה שתי ראיות לרואה שלוש, אלא קרבן. עכשיו מדובר על זב. אוקיי, אז זב זה גבר שראה סוג של הפרשה, ראייה שיצאה מהגוף שלו, וזה סוג של, כנראה סוג של מחלה, ויש הבדל אם הוא ראה פעם אחת, שתי פעמים, פעמיים, שלוש, ומדובר, כשאנחנו מדברים על זב, זה מדובר על אותו יום, שהוא ראה פעם אחת, שתיים, שלוש, או אם הוא ראה יום אחד ויום אחרי זה, שתיים ושלוש, אוקיי? ומה שכתוב פה, שאין, מבחינת ההלכות שלהם, אין בין זב הרואה שתי ראיות לרואה שלוש, אלא קרבן. זאת אומרת, ואנחנו נראה את זה, שהוא צריך, יש דברים שאותו דבר, אנחנו כבר נראה את זה, אבל ההבדל שהרואה שלוש פעמים הוא חייב בקרבן, אוקיי? על עניין, הגמר כבר מתחיל ואומר לנו מה הדבר השוויון ביניהם, על עניין משכב ומושב וסבירת שיבה, זה וזה שווים, אוקיי? משכב ומושב זה אומר זה שהוא מעביר את התומה שלו, אז אם הוא שוכב או יושב על משהו, כל מה ש, אפילו אם הוא לא נוגע, כל מה שמתחת אפילו הוא יעבור להיות אב התומה, ובזה אם הוא ראה פעמיים או שלוש זה לא משנה, כאילו זה יהיה תמי. וגם ושניהם צריכים לספור 7 ימים אחר כך כדי לטהר. מנהן המילי, תנו רבנן, איך אנחנו יודעים את זה שההבדל הוא ההבדל של הקרבן? רב סימאי אומר, מנה כתוב 2 וקראו תמי, 3 וקראו תמי. זה מהפסוק בפרק שביקרא, ויקרא פרק ט"ו פסוק ב', דברו בני ישראל ואמרתם אליהם איש איש כי יהיה זב מבשרו זובו תמהו. אז יש את המילה זב זה פעם אחת, זובו זה פעם השנייה, וכתוב תמהו, אוקיי? אז שניים יהיו תמאים, אוקיי? שלוש וקראו תמה, זה פסוק אחרי זה פסוק ג', וזאת תהיה תומתו בזובו ראה בשרו את זובו, או החתים בשרו, מזובו תומתו היא. זאת אומרת שהשלוש פעמים שאנחנו רואים את המילה זב, זובו, כאילו זובו, זובו, בעצם זובו, שלוש פעמים, זובו, זובו, מזובו, אז השלוש פעמים, ואחר כך כתוב תמי, אז אנחנו יודעים שככה, שתיים ושלוש, אז אנחנו מבינים את זה, שזה צריך להיות תמי, שתיים תמי, שתי ראיות תמי ושלוש. כן, הכיצד?
שתיים לטומאה ושלוש לקרבן. אז זה מה שרוצים ללמוד מזה. יש לנו את, כאילו הם נראים אותו דבר, למה צריך להגיד טמא טמא? אז יש הבדל, יש הבדל בין השתיים לשלוש, וההבדל הוא יהיה שהשלוש זה קרבן. ומה שתיים לטומאה ולא לקרבן? שלוש לקרבן ולא לטומאה. אז אולי אנחנו יכולים להגיד ששתיים זה לטומאה ולא קרבן, אבל השלוש זה לקרבן ולא טומאה. כאילו אנחנו אמרנו שיש טומאה בשתיים וטומאה בשלוש ריות, והקרבן רק לשלוש. אז הגמרא רוצה לשאול, למה אנחנו לא יכולים לראות את זה קצת אחרת? אמרת עד שלוש ראה שלוש, עד שלוש ראה שלוש ראה, סליחה, אמרת עד שלא ראה שלוש ראה שתיים. זאת אומרת, אתה רוצה להגיד לי שבפעם השלישי שראית יהיה קרבן ולא טומאה, אבל כבר במקום בפעם השנייה יש את הטומאה. אז זה לא יכול להיות שבפעם השנייה יש טומאה ובפעם השלישי אתה כבר טמא, בפעם השלישי אתה לא תהיה טמא. זה לא הגיוני. אוקיי. ואמר, אז אולי אפשר להגיד משהו אחר, אמר שתיים לקרבן ולא לטומאה, שלוש אף לטומאה. אוקיי, אז זאת אומרת, אנחנו נעשה, ההבדל של הקרבן יהיה על על הראשון, כן? קרבן ולא טומאה, ושלוש אף לטומאה. אוקיי, אז זה יהיה הבדל. לא סק דעתך, אל תחשוב ככה. דתניא, יש לנו ברייתא שכתוב כתוב בפסוק, וכיפר עליו הכהן לפני השם מזובו. אוקיי, בשנייה אחת. כאילו, כל הפסוק, ועשה אותם הכהן, אחד חטאת ואחד עולה, וכיפר עליו הכהן לפני השם מזובו. מדובר בקרבנות, וכיפר עליו הכהן לפני השם מזובו. אוקיי? ומקצת זווין מביאים קרבן, מקצת זווין אין מביאים קרבן. אוקיי? אז הלימוד מהברייתא פה, שהמיזובו מהפסוק, זה מקצת, כן? זה כוונה לקצת מהזווים. יש קרבן ומקצת אין. אוקיי? הכיצד, איך זה הולך? ראה שלוש, מביא שתיים. סליחה. אוקיי? כיצד, ראה שלוש, מביא. סליחה, מביא את הקרבן. שתיים, אינו מביא את הקרבן. או, אינו אלא ראה שתיים, מביא, ראה שלוש, אינו מביא. אוקיי? אז אם ראה שלוש, כאילו, זה מה שאנחנו היינו חושבים, כאילו, זה מתאים למה שחשבנו, שלוש מביא קרבן, אבל שתיים לא מביא קרבן. אבל הם רוצים, כמו אני שואל, אולי אפשר להפוך את זה, להגיד ש... שתיים הוא מביא את הקרבן, שלוש לא מביא את הקרבן. אבל יש לנו אותו תשובה, עד שלא ראה שלוש, ראה שתיים, וכבר הביא קרבן. אז זה לא הגיוני להגיד שבשלוש ריות לא מביאים קרבן, מביאים קרבן, כאילו, כבר בשתיים מביאים קרבן, זה לא הגיוני. אז בסוף של דבר יש לנו הוכחה לזה שבשתיים, כאילו, מה שאמרנו, שאין בין זו הרואה שתי ריות לרואה שלוש ריות, אלא קרבן. הקרבן זה הבדל בין שתי ריות לשלוש ריות. והבאנו את ההוכחות למה זה חייב להיות ששתי ריות לא מביא קרבן, ושלוש ריות מביא קרבן. והשאלה עכשיו שהגמרא שואל, איך זה יכול להיות, כאילו, למה אנחנו צריכים את שני הדרשות. יש את הדרשה של רב סימאי, שאמר מנה כתוב שתיים וקראת תמא, מנה כתוב שתיים וקראת תמא, שלוש וקראת תמא. יש לנו את השני של הברייתא, של הדרשה על מזובו, שזה מקצת הזווים. והדרשה הראשונה הוא על כמה פעמים אנחנו... כאילו, בכמה ריות אנחנו טמאים, שתיים ושלוש. ודרשה של הברייתא זה על הקרבן, כן? מתי אנחנו מביאים, כאילו, כאילו, שצריכים קרבן מחלק
מחלק של של הזווים. ויצריך דרב סימאי, ויצריך מזובו. אנחנו צריכים את שני הדרשות. דאים מדרב סימאי, אם היה לנו רק את הדרשה של רב סימאי, אבל אמינה כקושיין, כמו היה לנו את השאלה של ששאלנו, שאולי זב שרה שלוש, סליחה, שאולי כאילו, שנייה אחת, ששתיים של כאילו שתי ראיות יהיה קרבן ולא תמי, ושלוש יהיה לא קרבן או קרבן ההפך, כאילו פשוט אנחנו, כל השאלה שניסה לשאול על להפוך את זה, ששתיים יהיה קרבן ושלוש לא יהיה קרבן. כמה שלן שאנחנו צריכים, שאנחנו, סליחה, שנייה אחת, שתיים לקרבן ולא לטומאה, ושלוש לקרבן וטומאה. זה היה האמירה של השאלה של הגמרא, ואנחנו מבינים שאנחנו צריכים, ששניהם צריכים, שתיים זה טומאה ושלוש זה טומאה. זה הדרשה של רב סמאי. מי זבו, אוקיי, שלמדנו על הקרבן, שאנחנו צריכים קרבן מחלק של הזווים, ומי זבו, סליחה, כמה שלן מזובו, סליחה, כמה שלן אנחנו צריכים מזובו. אם רק היינו, השאלה, סליחה, היה, אם היינו רק את רב סימאי, אנחנו היינו מסתבכים, אנחנו צריכים מזובו לדעת על הכוונות שם. היינו יודעים על התומה ולא על הכוונות. ומזובו לא ידענו כמה ראיות. אם היה לנו רק את הדרשה של הכוונות, מזובו, שחלק מהזווים צריך קרבן, לא היינו יודעים כמה ראיות יש, כאילו יהיו טמאים, כאילו כדי להיות טמאים. כמה שמלן רב סמאי. אנחנו צריכים רב סמאי, כי הוא אומר לנו בשתיים וגם בשלוש, יש לנו את התומה. אוקיי. והשתה, דאמרת מזובו לדרשה. עכשיו שאמרנו, שלמדנו את מזובו לדרשה, יש לנו מקומות אחרים שיש מזובו, ומה אנחנו עושים עם זה? וכי יתר הזב מזובו. מה הדרשה בהם? מה הדרשה שם? הפסוק שם הוא בתדבב, ויקרא תדבב, פסוק ג' וכי יתר הזב מזובו וסיפר לו שבעה ימים לטהרתו, וכיבס בגדיו ורחץ בשרו במים חיים וטהר. אוקיי? ההוא מבעילי, אנחנו צריכים את המזובו שם לכתתניה, מה שיש לנו בבית פה, וכי יתר עזב לכשיפסוק מזובו, ולא מזובו ונגעו. זאת אומרת, אנחנו צריכים את הפסוק הזה, הפסוק כי יתר עזב מזובו, וספר לו שבעת ימים, לתאר אותו. זאת אומרת, מיד שנגמר לו, הוא סופר את השבע. מפסיק לראות, הוא סופר, והוא לא צריך לחכות, אם גם יש לו נגע שצרת, הוא לא צריך לחכות גם לזה שיתרפא. מי זובו וספר. אוקיי? כתוב שם, כי יתר עזב מי זובו וספר. לימד עזב בעל שתי ראיות שטעון ספירת שבע. ואז כאילו, מי המי זובו וספר? בשפה מה? שבע ימים. אז אנחנו לומדים משם שבעל שתי ראיות שטעון ספירת שבע, ולא דינו. והשאלה של הגמרא עכשיו, זה לא קל וחומר, אם מטמא משכב ממושב, לא יהיה טעון ספירת שבע? זאת אומרת, הטומאה החמורה של משכב ממושב, היינו חושבים שזה כל כך חמור, שאנחנו צריכים לחכות שבע, אולי זה מקל וחומר, היינו לומדים את זה. אנחנו בדף עכשיו, בעמוד ב', ושם הם מביאים את העניין, שומרת יום כנגד יום, תוכיח. זאת אומרת, הם מביאים, מה זה שומרת יום כנגד יום? אנחנו מדובר בזווה. יש את העניין של מידה, לפי התורה, רואה דם,
סופר שבע ימים, אפילו אדם בתוך השבע ימים, שבע ימים, ויכול לתאר, וזה נידה. אחר כך אם רואים דם, או דם שרואים בזמן בכלל לא קשור למחזור, אז נחשב זווה. והזווה שיש ראייה אחת של אדם, יום אחד או שתיים, יש לו עניין ששומרת יום כנגד יום. וזה זווה, וזה תומעה של משקה ומושב גם, זה תומעה חמורה, אבל לא שומרת כאילו משקה, יש את התומעה של המשקה ומושב, אבל לא חייבת לחכות שבע. אז אנחנו לא היינו יודעים את זה רק מדין, כאילו רק מקל וחומר. אוקיי? שומרת יום כנגד יום תוכיח שמתמם משכב ומושב, ואינו טוענת צביעת שבע. אוקיי? אז זה כתוב, אינו טוענת צביעת שבעה. אז בדיוק מה שאמרתי, שיש את הטומאה החמורה הזאת, ואינו טומאה צביעת שבעה. ואף אתה, אל תטמא הזה, שאף על פי שמתמם משכב ומושב, לא יהיה טעון צביעת שבעה. שיבה. זאת אומרת שאל תתמהג, תתמה, אל להיות מופתעת מזה שאולי גם זב שיהיה עם תומעה משכב ומושב, לא יהיה צורך לספור עד שבע, כאילו לחכות לספור שבעה ימים. תלמוד לומר מזובו וספר. זאת אומרת, אנחנו צריכים את הפסוק הזה, מזובו וספר, ואנחנו לא לומדים את זה מהקל וחומר. וזאת אומרת, מקצת, שנייה אחת, מקצת זובו וספר, לימד עזב בה שתי ראיות, שטעון צבירת שבעה. זאת אומרת, שמזובו זה מקצת, כאילו, זה יכול להגיד לנו מקצת חלק מהזווים, וזה אומר לא, כאילו אפילו ספר ומלמד אותנו שהוא בעל שתי ראיות, הוא צריך ספירת שבעה. אוקיי, אמר לי רב פאפה לאביי, מה ישנה היי מזובו דמרבי וזב בעל שתי ראיות, ומה, כאילו זאת אומרת, מה ההבדל בין הזב הזה שאנחנו מוסיפים שהוא בעל שתי ראיות, שהוא צריך גם לספור שבע, לא רק השלוש ראיות, ומה ישנה היי מזובו, אותו מילה מזובו, זה ממעט בזב בעל שתי ראיות. זאת אומרת פסוק אחר מזובו אנחנו ממעטים, זאת אומרת אנחנו לומדים שהשתי ראיות לא צריך קרבן, זה סוג של מיעוט במקום לרבות. אמר לי איסא כדעתך היי למעוטי הוא דעתה, אם אתה חושב שזה בא למעט לשתוק קרמיני, הפסוק היה יכול לשתוק ולא להגיד כלום, וכי תימה אתיה מדינה שומרת יום כנגד יום תוכיח, אם אתה חושב, קל וחומר, אבל אנחנו למדנו כבר ששומרת יום כנגד יום מוכיח, וכי תימה היי, מבעל מזובו ולא מנוגעו, אם כן לכתוב ככה, וכי יתאר לעזב ולשתוק, וכך אנחנו היינו מבינים, מזובו למה לי, אז למה היה צריך את הכתוב של מזובו? לימד עזב בה שתי ראיות שטעון צבירת שבעה. אז אנחנו חייבים את זה, מזובו, את המזובו גם פה, ללמוד על בה שתי ראיות שצריך צבירת שבעה. אז אנחנו בשני הכיוונים, אנחנו לומדים את המזובו מפסק אחד, לרבות שצריך גם בשתי ראיות שבעה, לספור שבעה, וגם למעט בשתי ראיות אנחנו לא מביאים קרבן. אוקיי, אנחנו הגענו למשנה הבאה של האין בן. אין בן מצורה מוסגר למצורה מוחלט
אלא פריאה ופרימה, אוקיי? אז אנחנו מדברים על מצורע, יש, המצורע מגיע לכהן, והכהן צריך להסתכל ולהגיד, מיד רואים את הסימנים של הטומאה, והוא המצורע מוחלט, או הוא אומר, לא, צריך לחכות, הוא מוצאים אותו מהמחנה, והוא נחשב מוסגר, אחרי שבוע לוקחים, מביאים אותו, ובודקים עוד פעם, אם יש, מה קורה לנגע שהיה לו, החשש לצרעת, אם זה חלש יותר, אם זה יותר קטן, כאילו, אז יכול להיות שיתהר, הכהן יהיה טהור, יגיד שהוא טהור, ואם לא, אם זה, אם יש סימנים ממש של טומאה, אז יגיד שהוא מוחלט, אוקיי? אז אין בין, אז יש לנו את העניין של מוחלט, שהוא באמת, יש לו סימנים בנגע, של, שהוא, וזה מראה שהוא תמה ושהוא עם צרעת, ויש את המצורע המוסגר שעוד לא יודעים. אז אין בין מצורע מוסגר למצורע מוחלט, אלא פריאה ופרימה, שהמוחלט צריך להשאיר את הראש פרוע ולא יכול להסתפר, ופרימה של הבגד שלו. אוקיי, זה ככה, ואין בין טהור מתוך ההסגר לטהור מתוך החלט, אלא תגלחת וציפורים. תגלחת וציפורים. אז אחר כך, בהתחלה אנחנו מדברים על מצורע מוסגר למצורע מוחלט, כן? מצורע שאנחנו יודעים בפירוש שהוא עם צרעת, ואחד שמוסגר ומחכים, ועכשיו מדברים על החלק של הטיהור אחר כך, ואין בין הטהור מתוך הסגר לטהור מתוך החלט, אלא תגלחת שמטהר מתוך החלט, זה הוא צריך תגלחת, להתקלח, להסתפר, ולהביא את הקרבן, הציפורים. לעניין שילוח, אז שוב, אנחנו מתחילים את הגמרא עם עם השוויון, כאילו מה כן אותו דבר, כן? לעניין שילוח, זה וזה שווים. שניהם, המוחלט, מוצר המוחלט, וגם המוסגר, הם צריכים לשלח מחוץ למחנה. מנה הנמילי, דתני רב שמואל בר יצחק, קמי דרב קונה, ותיארו הכהן מספחת היא וחבס. אוקיי, אז הוא אומר, ותיארו הכהן, זה הפסוק, פשוט מחפש את זה, ותיארו הכהן מספחת הוא וכיבס בגדיו ותיאר, אוקיי? אוקיי, אוקיי, אז אנחנו מדובר על פה, כאילו מנה אני מילי שהוא לא צריך את הפריאה והפרימה, המוסגר, מצור המוסגר, אוקיי? ופשוט כתוב פה, תיארו, הכהן מספחת, כאילו הוא חיבס בגדיו ותיאר, זה כל מה שהוא צריך, אוקיי? מהספחת, לא משהו אמיתי, כאילו הצהרת האמיתי, אוקיי? זה מאי קרה, כאילו, סליחה, תהור בגדיו ותהר, אוקיי. טהור מפריאה ופרימה תמיקר. זאת אומרת, הוא טהור מההתחלה, אז הוא לא, הוא אף פעם לא היה תמה, אז הוא לא צריך, אז הוא גם טהור מלעשות את הפריאה ופרימה. אמר לרבה, אלא מעתה גבי זב, תכתיב וכבס בגדיו ותיהר, אתה מי ותיהר, מייק ותיהר, מעיקר העיקר, אוקיי? אז הפסוק, וכי יתהר מזב, מזובו, ושפה לו שבעת ימים לטהרתו, וכיבס בגדיו ואחת כסורו במים חיים, ותהר. אז התהר הזה, גם, אולי מעיקר לא היה, כאילו בעיה, הוא היה טהור מההתחלה, אלא טהור אשתה, מלטמי כלי חרס,
בהס. אף אגב, דהדר חזי לא מטמא למפרע, אלא מה שכתוב, מה שנכון, שהשתא אחרי שעשה את הטיהור הזה, כאילו, וכי יתר מזב, זב, עזב מזבו וספר לו שבעת ימים לטהרתו ויכבס בגדיו וירחץ בשעור ומים חיים וטהר, זאת אומרת עכשיו הוא טהור, אוקיי? והוא טהור מלטמא כלי חרס בהזזה, כאילו להזיז את הכלי חרס, ואף אגב דאחר כך הוא יראה עוד פעם אולי זה שהוא טמא ומה ש... לא מטמא מה שהיה לפני, הוא כבר טיהר את עצמו, הוא הרחץ בגדיו וכולי, והוא לא צריך עכשיו, כאילו הוא לא מטמא למפרע. הכי נמי, טהור השתא מלטמא בביאה ולמפרע, אז אולי גם עכשיו, אוקיי? כאילו מצרת המוסגר, לא אחר כך יטמא למפרע, אלא אמר רבא מהכה, הצרוע אשר בו הנגע. מי שצרתו תלויה בגופו, יצא בגופו. זאת אומרת, מי הפסוק הזה? זה ויקרא י"ג מ"ה. הצרוע אשר בו הנגע בגדה, הנגע בגדיו יהיו פרומים וראשו יהיה פרוע, ועל שפם יעטה וטמא טמא רע. אוקיי? אז שם כתוב פה הצורה שבו הנגע, זאת אומרת מי שצרתו ממש צלויה בגופו, מסורה מוחלט, הוא שצריך הפריאה ופרימה, ויצא זה שאין צרתו תלויה בגופו, אלא בימים, רק הוא צריך לחכות את הימים, מי שהמצורה מוסגר מחכה ימים, והוא לא צריך לעשות את הפרימה. אמר לי הבעיה, אלה מעתה, כל ימי אשר הנגע בו יטמא, אוקיי? זה פסוק אחר, ויקרא י"ג מ"ו, כל ימי אשר הנגע בו יטמא, טמא הוא, בדד יושב מחוץ למחנה, מושב, אוקיי? אז הכל שם, זה מה שחשוב, אוקיי, בואו נראה, כל ימי אשר הנגע בו יטמא, מי שצרתה תלויה בגופו, הוא טעון שילוח, ואין צרתה תלויה בגופו, אין טעון שילוח. אז הם רוצים להגיד שאולי אנחנו יכולים לעשות, כאילו ללמוד משהו אחר מפה, אוקיי? כי, סליחה, פה, כל ימי אשר הנגע בו, זה הכוונה, הבו הזה, אז הבו תלויה בגופו, יצא שאין תלויה בגופו, שאין צרתו תלויה בגופו, זה מוצרה, מצורה מוסגר. הנה, הנה שנייה אחת, וכל מי שאני נגיד, אוקיי, אוקיי, אמר לי הבית, אלא מעתה, כל ימי אשר הנגע בו יטמא, מי שצרת, כן, סליחה, וכי תמא הכי נמי, והקטני אין בין מצורה מוסגר למצורה מוחלט, אלא פריאה ופרימה. איך זה יכול להיות? כי אנחנו אמרנו שההבדל היחיד זה פריאה ופרימה. הא לעניין שילוח ותמויה, וביא זה וזה שווים. הם צריכים להיות שווה. כאילו, אנחנו לא יכולים להגיד שרק מצורה מוחלט שולחים אותו, אלא ימי כל, זה הכל, אלא כל ימי לרבות מצורה מוסגר לשילוח, אוקיי? אז הכל, כאילו, אז הם ניסו להגיד שאשר הנגע בו לתלות על המילה בו, ולא הכל, זה מה שאומר, כאילו, מרבה את המצורה מוסגר שהוא גם צריכים לשלח מחוץ למחנה. כי אחי, תגלת ציפורים, מהי טעמה? לא, מהי טעמה לא, דקטני, אין בין טהור מתוך הסגר לטהור מתוך החלט, אלא תגלת ציפורים. אמר אביי, אמר קרא, ויצא הכהן אל מחוץ למחנה, והנה נרפא נגע הצרעת. מי שצרתו תלויה ברפואות, יצא זה שאין צרתו תלויה בבואה אלא בימים.
זאת אומרת, ניסו להגיד שאולי תדלק מספרים, יהיה אולי כאילו שניהם, אבל לא, זה רק למי שהרפואה, כאילו, מהפסוק, והנה נרפא נהדר הצרת, מי שצרתו תלויה ברפואה, יצא שאין צרתו תלויה ברפואה, אלא בימים. זאת אומרת, הצורה, מצורה, המסגר, לא צריך את התגלחת בציפורים. אוקיי, הגענו למשנה האחרונה, אין בין ספרים לתפילין ומזוזות, אלה שהספרים נכתבים בכל לשון, לתפילין ומזוזות, אין הנכתבות, אלא אשורית. אוקיי? אז משווים את הספרים, זאת אומרת, התורה, הנביאים וכתובים, לתפילין ומזוזות. וההבדל שהספרים נכתבים בכל לשון, לתפילין ומזוזות, אין הנכתבים, אלא באשורית. אומר אף בספרים לא הותירו שכתבו אלה יוונית. הוא לא מסכים שספרים נכתבים בכל לשון, נכתבים ביוונית. אוקיי, הגמרא. הלתופרים בגידים לטמא את הידיים זה וזה שווים. זאת אומרת, ספרים, תפילין מזוזות, הם צריכים לתפור אותם עם גידים של בהמה, וכולם מטמאים את הידיים, ויטמא את התרומה. כדי ש... ידיים יכולים לצמא את התשומה. בספרים, אוקיי, ועכשיו ספרים ונכתבים בכל לשון וכולי, רמינו, יש לנו הברייתא שהסביר את זה, מקרה שכתבו תרגום ותרגום ותרגום, שכתבו, סליחה, מקרה שכתבו תרגום ותרגום שכתבו מקרה, וכתב עברי, אינו מצמא את הידיים עד שיכתבו בכתב אשורית על הספר ובדיו. זאת אומרת, כדי שיהיה הספרים האלו מטעמים את הידיים, הם צריכים להיות באשורית לשון הקודש, על הספר, על הקלף ובדיו. אמר רבא, לא קשיא. כמה מילים בדף ט' עמוד א', כאן בגופן שלנו, כאן בגופן שלהן. זאת אומרת, כאן ממש באותיות שלנו בכתב אשורית, ובכאן הביתה שפוסל את השינוי הלשון הזה, זה בגופן שלהם, הכתב עברי, שזה לא המול, כאילו זה הלשון שאומרים ש בעייתי, כאילו. אוקיי, אז כן? לא, שרי, כשתסיימי אני רוצה להגיד לך תודה רבה. אוקיי, זהו, אני אסיים. זהו, עד כאן. אז שרי, תודה רבה. אין בין דף זה לדף הקודם, זה היה חתיכת מתאימה מסובכת, הדף הזה לעומת האגדתות של דף הקודם, אז תודה רבה. שרי הרבה שנים לומדת בבית שמש, בדף יומי בבית שמש גם, נכון? אני מלמדת בבית שמש, בדף יומי בבית שמש, כן. בבית שמש, אז תודה רבה שזיכית אותנו הערב בדף הזה. ובעזרת השם שנלמד ושנזכה שהלימוד הזה יהיה לזכות עם ישראל, להצלחת החיילים, לרפואת הפצועים, להחשבת החטופים לביתם ממהרה בעזרת השם. תודה רבה. בעזרת השם אנחנו נתראה מחר. שרי, תודה רבה. אוקיי, אמן. לילה טוב.